זינק ישר לראש רבי המכר, הוא זינק ישר. הספרים שלי דפדפו לאט לאט, מקום שישי, חמישי, רביעי, עד שהגיעו למקום ראשון, וצריכים היו לעקוף את נוח, משמו שם, רב, ושהייתה משימה בלתי אפשרית כמעט, ומאיר שלו ישר קופץ למעלה. כשאני מנסה להבין, תראה, ספרי העיון שלי הקודמים לא זכו לאותה מידה של הצלחה כמו הספר הזה. אני חושב שמה שיש בגינת בר, פרט לציורים היפהפיים שאחותי ציירה אגב, מה שמאוד שימח אותי לעשות הפקה משפחתית כאן, שמאוד מוסיפים לספר ויוצרים שילוב יפה של דפים, תמונות ומילים, אני חושב שיש פה תיאור נורמלי ונינוח של אדמה נורמלית ונינוחה. כלומר, בגינה שלי, כנראה אברהם אבינו לא דרך מימיו, היא לא הובטחה לאף אחד במהלך, בשום מקום בתנ״ך לא כתוב שהגינה במושב אלוני אבא ברחוב הקלניות מובטחת לאיזשהו יהודי או ערבי או נוצרי. אליהו הנביא לא אמרים ממנה ומוחמד לא נחת עליה. היא גינה רגועה, יש בה צמחי בר שאף לא משמשים בעבודת בית המקדש. יש בה כל מיני בעלי חיים שאני מזמין אותם, גם חזירים או נחשים נמצאים אצלי בתוך הגינה והאיש לא מגרש אותם משם. אני חושב שהספר משדר איזה מין נינוחות ונורמליות בנוגע לאדמה של הארץ הזאת שהיא לא נורמלית. צריך להודות על האמת, זאת אדמה מטורפת שמטריפה את השוכנים עליה. אין ספק בדבר הזה, רואים איך עמים שונים מגיעים אליה וחיים עליה ולא מפסיקים לספוג ממנה את הזיכרונות ואת הקודש ואת האמונה ואת הקברים ואת העצמות וכו' וכו'. והיא נגינה נורמלית, אפילו התורמוסים שלי שונים מהתורמוסים שזרה רבי שמעון בר יוחאי בטבריה כדי לזהות איפה יש קברים בטבריה כדי שיוכלו לבנות בבתים חדשים. הם תורמוסים רגילים. אבל פה צריך להוסיף שבניגוד לרבנים של היום שהמציאו מיני צינורות פולטי טומאה מתוך האדמה ותקעו אותם באדמת טבריה כדי שיוכלו לבנות שם כבישים, אני מקווה שאתם קולטים על מה אנחנו מדברים פה, רבי יוחנן בן זכאי, שלא כך, כנראה לא כך הבין בבוטניקה, אבל היה פסיכולוג דגול והבין את נפש האדם, וידע שאדם מחפש איזשהו פתרון, אמר בואו נזרע תורמוסים, ונחליט שאיפה שהם צומחים יש קברים, ונפתור את הבעיה הזאת בדרך הזאת, וחבל שאין רבנים כאלה גם היום. אנחנו נחזור לרבנים, אי אפשר לדבר עם מאיר שלו בלי להגיע לרבנים. בספר גינת בר, יש שם שפע של שמות של צמחים. כל מיני אנשים שנראים לי שמות הזויים לחלוטין, אני מטייל בגן הבוטני בהר הצופים באוניברסיטה, לא יודע מי ממציא שמות לכל הצמחים האלה, החמשושית המעוצה ומשהו מעין אלה, ואצלך יש רשימה מאוד ארוכה, זה פרחים אמיתיים? כן, כל הפרחים שמצוינים בספר, למעט כמה שמות שאני ממציא אותם כדי לעשות רושם על מומחים לפרחי בר שבאים לבקר אותי, ושואלים אותי אם יש לי געדה קריטית, אז אני אומר, געדה קריטית אין לי, אבל יש לי געדה מחורבלת, שאין צמח כזה, ואז הם דוממים, הם לא יודעים לרגע מה לעשות, ורצים לחפש בספרים ובמקורות, אבל באופן כללי, תדע, אביגדור, שהשפה העברית אכזרית מאוד לצמחיה ולפרחיה. יש לנו כמובן השמות האהובים והיפים, קלנית, רקפת, נורית, חצב וכו', אבל יש קידה סעירה, צמח יפהפה, אמא שלי אגב הייתה קוראת לו פקידה סעירה באופן גורף, יש זלזלת הקנוקנות או זלזלת מנוצה, אלה שני צמחים נפלאים שמטפסים על עצים שכנים, זלזלת הקנוקנות פורחת בחורף, הזלזלת המנוצה פורחת בקיץ, זה אתה סיימה את הפריחה שלה אצלי בגינה ובגליל העליון, יש לה ריח נפלא. למה לקרוא לצמח כל כך יפה זלזלת? זאת אומרת, שכולו אומר מוות ונמיכות וזלזול. יש ליזהר אגב סיפור נפלא על הזלזלת שנקרא הו הו הזלזלת.
ואני מצטט אותו בספר, אם תרצה אחר כך אני גם אקרא מיזהר ולא רק מעצמי, כי הוא היה בקי ממני בבוטניקה אגב. לא, מאיפה הבקיאות שלך בבוטניקה? הבקיאות שלי אגב היא מקצתה אשליה אופטית, אני לא עד כדי כך בקי בבוטניקה, אחת הסיבות שאני מגדל פרחי בר זה שהם צמחים מאוד חזקים שעברו מבחנים אבולוציוניים מאוד קשים ושרדו קרה ושרב ויובש ובצורת, אז הם שורדים גם את אי המקצועיות שלי כגנן. אני חושב שאם הייתי מגדל פרחי נוי תרבותיים רובם היו מתים אחרי שנה, אבל אלה צמחים באמת, באמת חזקים. אבל בילדותי בחלק הקצר שעשיתי בנהלל היה מה שנקרא יום האילן, שבו תלמידי בית הספר היסודי התבקשו להוכיח את בקיאותם בצמחי הבר של, של, של ארץ ישראל. ילד בכיתה א' היה צריך לזהות 10 צמחים, בכיתה ב' 20, בכיתה ח' 140 צמחים. ובנהלל כמו בנהלל, אם לא עברת את המבחן של יום האילן בגיל 8, בגיל 70, אם אמרת משהו במחלבה בבוקר, אז אמרו לך, אבל אתה לא זיהית את הצמחים ביום האילן ב-1952, אז תשתוק. ואני זוכר שבאנו מירושלים לנהלל, אמא שלי הייתה בחרדה רבתי שאני אעבור את המבחן הזה, ומשהו מזה נשאר בי. בשעתו שהתחלתי ללמד בחוג לספרות עברית באוניברסיטה בשנות ה-60, היה כלל שמלמדים ספרות עברית מן התנ"ך עד הפלמ"ח, ולא יותר מאשר אחרי הפלמ"ח. לאט לאט התרגלנו גם מהתנ"ך עד נתן זך, ואחר כך למדנו מהתנ"ך עד יונה ולך, ועכשיו מלמדים מהתנ"ך עד מאיר שלו, הבעיה שאין לי חרוז לזה. אז אם תמצא לי חרוז לדבר הזה, כי בסך הכל התפיסה הנכונה היום, וזה גם בא לידי ביטוי בספרים שקרן אביחי מאפשרת לי להוציא, התנ"ך הוא נקודת מוצא, שעליה נבנו במהלך הדורות בניינים אדירים עד ימינו שלנו, ומבחינתי יהודה עמיחי, יש פה הרבה מאוד תנ"ך, הרבה מאוד, ומאיר שלו, הם באותה מידה חשובים לי כחלק מההתפתחות, כמו רבי יוחנן בזכאי שאולי הזכרת, או רבי שמעון בר יוחאי, או במהלך היסטוריה גם דמויות אחרות. מבחינה זו אתה מעמיד עוד נדבך אחד, אבל אני רוצה רגע לחזור לספר האחרון, 2 דובים. איפה לקחת את השם הנורא הזה לספר? תראה, זה... רגע, סליחה, שאלה אחת. מתי נותנים שם לספר? אני נותן את השם או בסוף הכתיבה, או שהוא מתחיל לבצבץ כמו מעצמו במהלך הכתיבה, בערך באמצע. זה מה שקרה בספר 2 דובים, כאשר המספרת של הספר, שהיא מורה לתנ"ך, רותה תבורי, מספרת את הפרק הזה לתלמידיה, וכיוון שהיה לה ילד שמת מהקשת נחש, וכיוון שבארץ הזאת בימי התנ״ך היו 3 חיות שהרגו אנשים, שעמוס מכניס אותם לפסוק, מכנס את כולן יחד לפסוק אחד, כאשר ינוס איש מפני הארי, ופגעו הדוב, ובא הביתה ושמח ידו על הקיר, ונשכו הנחש. אז היום זה קורה כבר רק עם נחשים, אין לנו כבר אריות ודובים. אבל הבן שלה שנקטל בהקשת נחש, והילדים של אישה הרג בהוצאת דובים מן היער, שביקעו אותם, היא מספרת את המעשה הנורא הזה, וחושבת על בנה ועל זה שאלוהים עדיין משתמש בחיות טרף, חיות בר, כדי להרוג ילדים, ומכאן עלה השם של הסוף. אבל את השם דובי לאח שלה והסבא בחרת אחר כך בשלב כלשהו, כלומר איך זה עובד? אני לא חשבתי, אני בחרתי בשם דוב, אריה וזאב לשלושת האחים של הסבא ושני אחיו, כי זה היה חלק מהציונות של אביהם, שאמר גמרנו עם המוטל והשמרל והפייבל וכל השמות האלה, מעכשיו יהיו פה רק דובים, אריות וזאבים. הוא רצה את היהודי החדש, השרירי, הנועז, התקיף, ולכן בחר את השמות הללו. אז אני אקרא לך את הפסוק על אלישע ונראה מה תאמר לנו עליו. הסיפור על אלישע, כן, הנביא שבא בעקבות אליהו, ויעל משם בית אל, והוא עולה בדרך, זה לא אצלכם, זה אצלי, ונערים קטנים יצאו מן העיר, והתקלסו בו, ויאמרו לו, עלה קרח, עלה קרח. ויפן אחריו, ויראם, ויקללם בשם השם,
ותצאנה שתיים דובים מן היער, ותבקנה מהם 42 ילדים. אתה אוהב את הסיפור הזה? אין לי שום סיבה לאהוב אותו, ואת אלישע אני בכלל לא אוהב באופן כללי. זאת מגדולותיו של התנ״ך, שהוא עצמו לא טוען שכל גיבוריו קדושים, כפי שהרבה פרשנים נוטים לחשוב. ואני חושב שהתנ״ך מרמז בעדינות בתוך הטקסט, שהוא אומר ילדים ושהוא אומר נערים קטנים, הוא כבר מביע דעה שלילית על המעשה של אלישע. כשהוא אומר ואיפן לאחריו ויראם, כלומר הוא ראה שאלה ילדים, וכשהוא אומר ויקללם בשם אדוני, שזה הדבר החמור ביותר, שנביא משתמש בכוחות שנתן לו אלוהים כדי להתנקם בילדים שלגלגו על הקרחת הפרטית שלו, לא על פולחן אלילים או משהו מן הסוג הזה. ולכן אני חושב שעל אף כל מאמציה של הפרשנות המסורתית לטהר את אלישע בדרך זו או אחרת מהחטא היום הזה, אבל אנחנו מרגישים ש... תראה, אחרי שעלה אליהו השמיימה והשאיר לאלישע את אדרתו, הוא עושה שלושה מעשים עם הכוח החדש שניתן לו. קודם כל, הוא לוקח את האדרת הזאת וחובט בירדן, רואה שהירדן נבקע לשניים כמו שאליהו עשה, וכך הוא מבין שכוחותיו של אליהו עברו אליו. אחר כך הוא הולך ליריחו ושם מרפא. הוא מרפא את מי המעיין והופך אותם ממים מערערים למים טובים לשתייה, כלומר הוא עושה בכוח הזה שימוש חיובי. ואז הוא עולה בדרך והילדים האלה לועגים על קרחתו, וכנראה שגברים לאורך אלפי שנים מאוד רגישים לנושא הזה, ואני לא יודע מה אני הייתי עושה אם היו לי הכוחות של אלישע למשל, אבל אני חושב שלא הייתי משסה דובים, מגרה דובים בילדים, כמו שכתוב בפירוש. הוא עושה מעשה נורא. ובמעשה הזה הוא מוכיח שלא קם לאליהו יורש. אליהו, אגב, היה איש אלים יותר מאלישע. אליהו רק 50 אנשים שלא כיבדו אותו, הוא ריד עליהם אש. הוא שחט במו ידיו 450 נביאי בעל. זה בסדר, זה בשם השם. בקישון. אבל אלה הם המאבקים האידיאולוגיים שלו. גם לנו היו ג'יהאדיסטים בתקופות מסוימות של תולדותינו. אז לפחות אני אומר שהוא ממלא כאן את תפקידו כנביא אלוהי, לפי הנורמות המקראיות. אבל הוא מעולם לא נקם נקמה אישית. ועוד נמיכות אני מוצא בדמותו של אלישע בהמשך, כשהוא מתקרב אל אותה אישה משונה, שמכינה לו חדר עם מיטה ושולחן ומנורה. יש כל מיני מחשבות בנוגע למה בדיוק קרה בחדר הזה, אבל לא ניכנס לזה פה. גם זה כבר שמענו. תשמע, בכל זאת, אישה שהייתה קרה במשך שנים רבות, ופתאום מגיע הנביא, מקבל את זה לחדר עם איתה, ואחרי שנה היא יולדת ילד. זה לא... אי אפשר לעבור על זה כאילו לא קרה כלום. על כל פנים, הוא שואל אותה בין היתר, היש לך דבר אל המלך או אל שר הצבא? כלומר, את צריכה פרוטקציה במסדרונות הגבוהים? את רוצה שאני אדבר בשבילך עם המלך או עם הנציב של האזור הזה? איפה הייתם שומעים את אליהו מדבר כך? אליהו, כל מה שהיה לו לומר למלך או לשר הצבא, זה להטיף להם מוסר, להוכיח אותם על חטאים, אפילו לקלל אותם, להסתכן בחייו עבור ההתנהגות הפוזיציונית שלו, וזה כבר קשר קשרים, ופה הוא מכיר איזה פקיד בכיר, ופה יש לו מישהו, איזה קצין, איזה אלוף פיקוד, ופה הוא מכיר את המלך, ויש לו... זה מאוס. זה לא משהו שאתה מצפה מנביא אדוני, שאמור לייצג אותך, את האדם המאמין, או את האדם הנרמס על ידי השלטונות. זה כבר נביא מקושר עם קשרים, אני לא אוהב אותו. אבל בהקשר הזה בכל זאת, כדי רגע להזכיר, כולנו מכירים את הפתגם, את המשפט, לא דובים ולא יער, שעושים בו שימוש של 180 מעלות מהשימוש המקורי שלו במדרש. במדרש או בתלמוד אומרים, היה שם נס בתוך נס, כי לא היה שם דובים ולא היה יער, ואלישע בכוחותיו יצר יער ויצר דובים. כלומר, לא היה דובים ולא היה יער לפני שהיה דובים והיה יער. אנחנו משתמשים בביטוי הזה במשמעות של נישגף לויגן, נישגף, אני לא יודע מה, יש כזה פתגם ביידיש, אז זה דבר מאוד מעניין, איך הדברים האלה עברו שינוי. אתה כתבת בעיקר על אהבה, שאין לנו במקרא תיאור של נשים יפות.
יש רשימה של נשים יפות. איך הן נראות. איך הן נראות, ואז לגלגת קצת בצדק על התיאורים של שיר השירים. הפך כמגדל הלבנון, לא יודע מה זה אומר בכלל. עינייך כבריכות חשבון. חשבון ו... בטנך כערמת חיטים, סוגה בשושנים, שזה, אני לא רוצה לפרט, אבל זה די ברור. רק שני שדייך, אהבת את שני שדייך, אבל. כן. כן, זה נכון, אבל... האופרים, כן. האופרים. יש לי הפתעה בשבילך. האופרים. יש לי תיאור של אישה אחת, וזה קטע מספר 10, טקסט לא מקראי, שנתגלה בין מגילות מדבר קומרן, והמחקר נתן לו את השם המגילה החיצונית לבראשית. הוא חיבור מפתיע, כי הוא נכתב לפני למעלה מ-2000 שנה, בידי סופר מאוד מוכשר, שסיפר את סיפורי התנ"ך מחדש, מנקודת מבטן של הדמויות המקראיות. כן. נוח יספר על חוויותיו בתיבה, ואברהם יספר על חוויותיו במצרים, ובין השאר את התיאור שהוא נותן כאן לדמותה של שרה, תיאור מאוד מאוד שיר השירימי מבחינת הסדר של התיאור, והנקודות שיש לכם כאן, כל החורים בטקסט, זה פשוט עכברים, שמש, מים, ומה שעוללו לטקסט מקומרן. אבל יפה לכל מראה פניה, ומה דק שיער ראשה, בהשוואה למצריות, המקורזלות שיער, היא נראתה האישה שבאה מעיראק דקיקה. מה נבות הן לעיניה, ומה נחמד הוא אפה, וכל זיו פניה, מה שאתם רוצים. מה נווה לחזה, זה מעניין שראוי צרה בלבוש חווה עמנו. ומה יפה לכל לבנתה, זרועותיה מה יפות, ידיה מה כלילות, נפלא כל מראה ידיה, מה נבות כפיה, ומה ארוכות ודקות כל אצבעות ידיה, רגליה מה יפות, ומה שלמות לשוקע, וכל בתולות וחלות הנכנסות לחופה לא שפרו ממנה, ועל כל נשים יופיה. ועליון יופיה למעלה מכולן, ועם כל יופיה, גם חוכמה רבה אימה, ומעשה ידיה נאה. ואת כל זה הוא נתן מתנה לפרעה. וכל זה, בגלל כל זה לקח אותה פרעה, כן. בדיוק. אבל יש לנו לפחות תיאור של כן. שרה. לא, זה, תראה, זה באמת מעיד על כך שקוראי התנך תמיד הסתקרנו איך באמת אישה שכתוב עליה שהיא יפה, כמו אביגיל, או אסתר, או שרה, או רחל, איך באמת הן יראו? תראה, תומאס מן ביוסף ואחד. איך ידעת את הסעיף הבא שלי, תומאס מן, כן? אצלי, אוקיי, תומאס מן. כי זה לא ברשימת לא הציטוטים לא. שלך. מתאר גם את רחל וגם את יוסף, שעל שניהם אמר המדרש, אמר התנך שהם יפי תואר ויפי מראה, ומכאן הסיקו שהם דמו זה לזו, האם והבן. והוא מתאר אותן עד רמת גודל הנחיריים וכימורה של השפה העליונה. אגב, יש לו, הייתה לו איזה דמות של יופי שחוזרת בספרים שונים. טאג'ו במוות בוונציה, וויליגיס והנבחר, ויליגיס וסיביל, אחותו שיש להם קשר של גילוי עריות, ורחל ויוסף ביוסף ואחיו, דומים זה לזה כשגר של אותם הולדות. מילה בעברית. אין ספק, רק מילה שגר, מצלצלת לי קצת... אתה יודע, והוא מתאר אותן, ואחר כך מזה הוא ממציא מדרש שאני שאלתי אותך פעם אם יש לו שורשים במדרש העברי, ואני זוכר שאמרת לי שאתה לא מכיר. שלא ידוע לי. מדרש נפלא שיכול לעמוד בשורה אחת עם המדרשים היפים ביותר שלנו. הוא אמר שיוסף ורחל היו דומים זה לזו, זה כבר חז"ל אמרו, והוא אמר שיעקב נתן ליוסף את כתונת הפסים, כי כתונת הפסים הייתה לבוש הכלולות של רחל. וכשהוא לבש אותה, רחל כבר מתה, הוא ראה את רחל שווה וניצבת לעיניו. סיפור יוצא מהכלל. תומאס מן עשה מדרש, גם אתה עושה מדרשים. לא ברמה הזאת.